Bravo à la révision. וואי, אתה מרסק אותי! אתה מרסק אותי! תגיד, אתה רק אדם גם או שזה רק סתם תחביב? תחביב! ובסדר, אמרת שאתה פנוי, כן? אתה פנוי. אתה פנוי, אתה בא אליי אחר כך למחור הקלעים, בלי טלפון שלך, אנחנו עושים כמה ילדים? ויש לך מלא כסף, אפשר לפרנס אותם? איך קוראים לך, סליחה? עופר, אהבת חיי, תודה רבה לעופר, אהבת חיי. אני לא מפחדת, צל, תל, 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 תל